אחריי מציגי, ארגון הבוגרים. אתם מדריכים, מנחים, מובילים, רכזים. מה לדעתכם ארגון הבוגרים עושה? אז כדי לעשות קצת סדר, ארגון הבוגרים קם לפני 8 שנים, בעקבות מחקר שגילה כי חניכי אחריי רוצים שהעמותה תלווה אותם גם אחרי השירות הצבאי. הארגון כולל 2 שלוחות עיקריות. האחת, מערך ליווי חיילים, אשר מלווה את הבוגרים שלנו טלפונית ומתערב במקרים של נשירה או בעיות במהלך השירות הצבאי. בנוסף, הארגון כולל 10 מרכזי בוגרים שמלווים את הבוגרים בתחומים שונים לאחר הצבא. ארגון הבוגרים מציע לבוגרים שלנו ליווי בנושאים שונים המעסיקים צעירים לאחר הצבא. The legend of the